זה די נושא דו, זה ה... זה די דומה, אנחנו יודעים שזה תמיד אותו דבר, לא תראה. זה תמיד אותו שאלה וזה תמיד אותו תשובה, רק במילים אחרות. אם תהיה מספיק חכם להבין, אם כל בעיה שתקפוץ לך, אתה ישר תראה שזה אותו, ישר תראה את הבעיה הראשונה ותהיה את הפתרון הראשון, אז אין בעיה. אוקיי, בכל זאת. אני פה כדי לעשות תיווך, כדי להראות חייך הזה קשור לזה, רק לחבר את החיבורים. אז אני לומד כבר 3 שנים, תואר במדעי המחשב ומתמטיקה. אוקיי. וסיימתי נקודת זכות בשווי של 1.5 שנה. אוקיי. חצי נקודת זכות. הסיבה שזה קרה זה כי אני לא כל כך אוהב מה שאני לומד. אוקיי. ואני חצי בתואר וחצי לא בתואר. אני לא הולך להרצאות, אבל אני לומד במבחנים. אני פעם אחת... אוקיי, הבנו. קצר, חצי חצי. בואי, תלך. רגע פה ולשם. ומהיום הראשון שהתחלתי ללמוד, ועד עכשיו אני כביכול בדילמות. נכון. אוקיי. מה, אז מה השאלה? שאני אצא מהלופ הזה. אוקיי. איך אתה יוצא מהלופ? אז בוא נחזור על השאלה מההתחלה. בקיצור, הוא לומד, בחר מקצוע, בחר תחום לימודים, זאת למקצוע, כי העבודה שונה לגמרי מלימודים לפעמים. אוקיי? כאילו, אתה יכול לעבוד משהו שאתה לא קשור למתמטיקה, לא קשור לכלום. בכל מקרה, והוא לא שלם עם הלימודים, מה עושים? איך אתה יוצא מהלופ, נכון? כן. התשובה פשוטה. אתה חוזר צעד אחד אחורה, בודק מה אתה רוצה בכלל. אתה בודק מה אתה רוצה. שזו שאלה כאילו שאני, שהוא שמעתי את השאלה הזאת, זה קצת קפץ לי משהו. כי תחת עושים הוא מרגיש טוב עם ההרגשה של הלום. אז מה? נכון, אבל אנחנו יודעים. וזה מה שאני רוצה לצאת מהלום, כן, כן, הוא הגדיר שהוא רוצה לצאת. זהו, השאלה כאילו מה באמת, כי מה שהוא רוצה זה יכול להיות שאתה לא רוצה לצאת מהלום, יכול להיות שאתה רוצה להיות בלום. כן, נכון, עכשיו הוא רוצה להיות בלום, קופתו שהוא עוד לא עצה מהלום. אבל לא משנה, טוב, בוא נתקדם קדימה, בוא נתקדם, בסדר, אנחנו יודעים את זה, זה פתרון גבוה מדי. אתה אומר, ואת זה שזה בלופ, את זה עצמו תרצים. אוקיי. מה אני רוצה? לא, רגע, אני מסביר לך מבחינת קו החשיבה. מה שאתה צריך לעשות זה לחזור צעד אחד אחורה, לבדוק למה בכלל אני בא ללך ללימודים בבוקר. למה? ללכת צעד אחד אחורה, אז לבדוק האם, עכשיו, למה הלכת ללימודים, יש לזה מלא סיבות. אתה צריך לבדוק היום, נכון להיום, בגיל, מה המטרות שלי, והאם ההליכה שלי ללימודים, למקצוע הזה, מקדמת אותי לשם ביחס לאלטרנטיבות. אם תגיע למסקנה שכן, תמשיך, תגיע למסקנה שלא, אל תמשיך, תגיע למסקנה שאתה לא יודע, תעשה משהו יותר נוח. לא, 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 מה אתה לא יודע? בוא נתחיל לך, מה המטרות שלך? אני יכול להגיד לך, המטרה שלי להכניס 40,000 שקל בלי שאני אעשה שום דבר. אוקיי, עד כאן הבנו. אתה חושב, אוקיי, זה המטרה. כן. למה 40? למה 50? 50. למה לא 100? 100. אז אתה אומר 40. מה, אתה קמצן? על חשבונך. תגיד מה רוצה. ואם זה יהיה 38, אתה יודע, גם מתאים. 70. למה לא 700? לא, כי אתה חושב לא מסודר. אתה חושב לא מסודר. לא, לא. כי אחרי שאתה אומר, תראה, זה די פלצני להגיד 40. או שתגיד, אני רוצה להרוויח הרבה בלי לעבוד, או שתגיד, אני רוצה להרוויח כפול למשכורת הממוצעת במשק, לא יודע מה. מה קשור 40? 40. אני אגיד לך למה, כי זה, באמונה שלי, 40 זה מספר שאני יכול להגיע אליו. אוקיי, בוא נניח, לא, אבל מה אתה רוצה? אוקיי, אתה נגיד רוצה 40, בוא נצמד ל-40, בסדר? עכשיו בוא נשאל שאלה. היום בבוקר, נגיד, מחר אתה הולך ללימודים, נגיד יום ראשון, נגיד שכן. נגיד, מתי אתה צריך ללכת ללימודים פעם הבאה? מחר. מחר, אוקיי. עכשיו, לפני שאתה יוצא מהדלת. עכשיו, יש לך מטרה, אני רוצה להרוויח 40,000 שקל בלי לעבוד בכלל, נכון? יפה. עכשיו, ביחס לכל מה שאתה יודע על העולם עד כה, מה שאתה יודע עד כה, האם, מה אתה חושב שהדרך הקצרה ביותר, או האפקטיבית ביותר, או המהירה ביותר, או היעילה ביותר, להשיג את המטרה שלך? זאת השאלה. אתה מכיר דרך אחרת? מה אתה חושב? קודם כל, ביחס למטרה שלך, בוא נשאר כך, מה האלטרנטיבות שלך להשיג את המטרה שלך? הזאת, הספציפית. מה האלטרנטיבות שלך? אני שואל, אוקיי. מה אתה חושב שהאלטרנטיבות שלך? לעשות עסקים. אוקיי,
זה אומר ללכת להקים עסק, דוגמה. אוקיי, שזה אומר לדוגמה, בסדר, אוקיי, ללכת להקים עסק, נגיד, וגם אז אתה יכול להגיד, אני רוצה ללמוד להקים, או רוצה להקים וללמוד תוך כדי. נגיד, זה גם שתי אופציות. אם אני יודע שיש לי אופציה שתוך שנה, או שנתיים, שלוש, או ארבע, אני יכול להקים... אתה מכיר מישהו שלמד מדעי המחשב ומתמטיקה, שמרוויח 40,000 שקל בלי לעבוד? אין כאלה. אלא אם כן הוא לא מתעסק ולא מתכנת. לא משנה מה הוא עושה, הוא עובד כל יום כל היום. אלא אם כן, באת על איזה סטארט-אפ ומכרת אותו. בסדר, בדרך כלל אתה לא צריך בשביל זה לעשות 4 שנים במתמטיקה. כן, אני אגיד לך זה משהו. חבר שלי אחד עובד באנגליה, קונסלטנט של איזה סאפ. אז הוא לא מתכנת. הוא עובד בצורה סבירה. אוקיי. כך הוא אומר, אני לא יודע מה, האמת. זה תמיד אופן יחסי. אבל הוא אומר שזה סביר. אוקיי. הוא אומר, להיות קונסלטנט של איזה חברה, של משהו, ולא לשבת שם ממש בתוך הדבר הזה. מה אתה בא לומר בזה? כן, כן, כן. אוקיי, אז מה אתה בא לומר בזה? איזשהו פתרון של בעיה אחרת. לא, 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 לא. הוא הגדיר שהוא רוצה להרוויח בלי לעבוד. נכון? בלי לעבוד לגמרי? אם אתה... כן, זה מה שהוא רוצה. זה מה שהוא אמר שהוא רוצה. זה מה שהוא אמר שהוא רוצה, לא אכפת לי כלום. מה זה מה שהוא אמר שהוא רוצה? יכול להחליף את הרצון, נגיד אני רוצה משהו אחר. נגיד עם עבודה 10 שעות בשבוע. מה? הוא רוצה בלי לעבוד. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק, קודם כל עובדתית, בוא נעשה לך סדר בראש. בוא נבדוק עובדתית, מי מהאנשים שאתה מכיר או לא מכיר, או שאתה יודע על קיומה, מרוויח 40,000 שקל בלי לעבוד בכלל. אוקיי, אז שאתה אומר, אז למה, אוקיי, מכל אלה שסיימו מדעי המחשב 10 שנים האחרונות, אתה מכיר מישהו ש... זה? אני מכיר מספיק אנשים שסיימו את זה. מספיק אולי, מכיר אולי 5. אתה מכיר מישהו בכלל שמרוויח כסף בלי לעבוד? אה, כן. יש, מי? יזמים שהצליחו להעביר את הניהול של העסק למישהו אחר. כן. זאת אומרת שהם הקימו עסק, כלשהו, יכול להיות שהקימו אותו זה, ואיכשהו זה עבר הניהול למישהו אחר. עכשיו, ב-99.9% הם עדיין עובדים. אלא מה שהם מחויבים לעבוד. בדיוק. כן, אתה רוצה שלא, אתה לא משהו, לא תעבוד. כן. אבל אני רוצה שיקן לי את ההכנסה הזאת גם אם אני לא אעבוד. כן. אוקיי, אבל למי יש הכנסה כזאת בלי לעבוד? רק לאנשים שהמציאו איזה רעיון, שמספיק אנשים מוכנים לשלם על ההשקעה שלהם, וזה מספיק, וזה מניב להם מספיק פירות גם בלי ה... עבודה שוטפת. נכון? יפה. עכשיו... בעלי רעיונות, הגיסון, נכון? בעלי רעיונות. איזה רעיונות? כן, שגם ימשו אותם, יש מלא רעיונות, שמישהו קנה לו את הרעיונות. יפה. עכשיו, אוקיי, אם זאת באמת המטרה שלך, עכשיו בוא נשאל, האם אתה חושב שבאמת הדרך המהירה ביותר והקצרה ביותר לגיל זה על ידי תואר במדעי המחשב? אני לדוגמה חושב שאולי... אבל אני חושב שיש דרכים יותר מהירות. כן, אבל... מה לדוגמה? אני גם יכול לך אפילו מה לדוגמה. אבל לא משנה, אבל תמשיך. אוקיי. הסיבה שאני לומד היא הפחד שאני לא אצליח בצד השני. כי את הצד השני אני מנסה כל הזמן. אז אין לי מושג מה זה הצד השני. אתה אמרת... אז כן. הדרך שאתה... אתה בכל מקרה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. שכח איזה. אתה הצבת מטרה. אמרת 40 בלי מחויבות לעבוד. האם אתה חושב שהדרך האפקטיבית ביותר להשיג את זה, זה דרך לימוד מדעי המחשב? אוקיי, מה האלטרנטיבות? אתה לא בטוח בזה כי יש לך אופציות אחרות שאתה חושב שיש? כן. אוקיי, מה לדוגמה? לפתוח חנות... חנות. נגיד. יכול להיות שתפתח חנות ויהיה מצליח, כמו רמי לוי, בסדר? תפתח ותצליח ותמכור למישהו ותמצא את הטריק. הוא קנה מה שהוא היה עושה, הוא היה קונה את העגבניות ומוכר לו מחיר שהוא קנה. אני הולך להקים בעסקי התיירות וילה. משהו להקים, לא משנה מה, משהו. עכשיו, בוא נשאל אותך ככה, איפה מבחינה, אתה למדת מדעי המחשב, מתמטיקה, נכון, אמור להיות חכם קצת לפחות. מבחינה הסתברותית, איפה אתה חושב שיש סיכוי יותר גדול שתצליח להשיג את המטרה שלך, פלוס תשקלל לא רק איפה יש סיכוי יותר גדול להשיג, אלא גם כן ביחס לאיפה העלות. ואתה אומר, כן, אבל פה אני צריך להתאמץ, אני מוכן טיפה פחות סיכוי, תמורת הרבה פחות עלות. תבין, אז השאלה היא, איפה אתה חושב שאתה יכול, שהדבר האופטימלי עבורך,
להשיג את ה-40 בלי לעבוד. איפה יש יותר סיכוי עם פחות סיכון? אפשר להוריד את זה ל-10 בלי לעבוד? תור מטרה? מטרה משנית? אלף, אתה יכול להרוויח 3,000 שקל בלי לעבוד עם הבטחת הכנסה. לא, אחר כך הבטחת הכנסה, לא אבטלה, הבטחת הכנסה. לא יודע איך שהוא ימצא, תחכה עוד כמה שנים, תגיע לגיל מסוים, ו... בסדר. 67. אין לי מושג איך זה עובד. אוקיי, אז זה כבר, איך אומרים, את הרף התחתון יש לך. בסדר? הלאה. הייתה שאלה? למרות שתכלס, את הכסף אתה צריך כדי לקנות שירותים מסוימים, ויכול להיות שאתה יכול להשיג אותם בחינם, אז אתה כבר מסודר. אוקיי, אז אמרת, ירדנו ל-10. הפרינציפ פה זה שאתה רוצה אותו בלי לעבוד. עכשיו בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. אתה מכיר, עכשיו בוא נשאל את השאלה שלך, אתה מכיר אנשים שמרוויחים 10 בלי לעבוד? כן. יפה, מה הם עושים? בחיים. איזה מי? במה? ולא עובדים? והם לא עובדים? לא עובדים, אבל הם לא עובדים. אז עובדים, אז... לא, לא, אתה אמרת, אני רוצה... אני מכיר מוקד שלו. בכלל? כן. אז איך הם מרוויחים? רק מריבית. סתם, אני מכיר מישהו שיש לו אתר אינטרנט ש... והוא לא עובד. ממש טיפונת. אז תגיד, הוא עובד ממש טיפונת. לא, לא, יש... לא, לא, יש. יש עובד. יש אחד שהוא עדיין... תראה, יש אחד שהוא שם את הכסף בבנק, כל חודש נכנס לו הריבית, הפחד היחיד שלו זה שהבנק ייפול. זהו. אבל הוא שיש לו אתר אינטרנט, הוא עדיין עובד. כי אולי לא ייכנסו אנשים, והוא צריך להתעסק בפרסום, ואולי פתאום יהיה שינוי באלגוריתמים, ואולי פתאום יהיה תחרות, נכון? אז זה לא נקרא שהוא לא עובד, זה לא נקרא שאין לו טרדות על הראש, יש לו עדיין טרדות על הראש. כלים שיש דירות... רגע, רגע, זה נכון. רגע, זה נכון מה שאני אומר, לא, צריך לומר, לכן זה חשוב לדייק. לא עובד פירושו חי מהריבית, בסדר? שלא, לא עובד בכלל, הראש שלך שקט. אם הבנק לא נופל, אני מסודר. אוקיי, זה כוונה שלי, עובד קצת. ממש. עובד קצת. עכשיו, דרך אגב, כשאתה אומר עובד קצת, רגע, שנייה, כשאתה אומר עובד קצת, אתה צריך לחשוב מה ההגדרה של עובד, עובד הכוונה עובד, או עובד פירושו מוטרד מענייני עבודה. כי יכול להיות שאתה עובד דקה ביום, אבל אתה 10 שעות ביום, חושב מה לעשות בדקה הזאת שאתה עובד ביום. תבין, יכול להיות שבלילות אתה לא ישן, כי אתה מפחד שיפול, אתה מפחד שזה, אתה מפחד שזה. זה לא משוריין או הכסף, שבין? אתה רוצה שזה יהיה משוריין. יפה, עכשיו אז נשאל את השאלה עוד פעם, אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה. אתה יכול להגיד, אני מוכן להסתפק שלא יהיה משוריין רק שאני אעבוד פחות. אבל בהנחה שאתה רוצה שיהיה משוריין, שלא משנה מה אתה עושה, שאין לך, אם לא, אז. אתה מכיר מישהו שמרוויח את ה-10 בלי שהוא מתאמץ בכלל, שהוא לא אכפת למה יקרה אם קבל את הכסף? כן. מה הוא עושה? ומה? סתם, לאמא שלי יש את הדירות. אוקיי. אוקיי. תמיד. אוקיי. משורה באופן יחסי. באופן יחסי זה משורה, כי פתאום יכול להיות פה לבית, יקרה טיל על הבית, ואז הלך הבית והלך השקעה. אוקיי, משורה באופן יחסי. משורה באופן יחסי. אוקיי, עכשיו. מה? אז תעשה כזה דבר. אתה רגע, אתה מכיר עוד...